כך נראה היום בניין מגורים בשכונת העלייה בחיפה. חלק מהדירות בבניינים אלה שייכות לדיור הציבורי, וחלקן נרכשו מחברות הדיור הציבורי. מזה מספר שנים שהחיפוי החיצוני שבור, אם כתוצאה מוונדליזם ואם בשל בלי. בשביל התושבים לא מדובר רק במטרד אסתטי או בטיחותי, אלא במפגע בריאותי רציני, מפני שהלוחות האלה עשויים מאסבסט. מטריד את התושבים כי אסבסט הוא מסוכן. ברגע שהאסבסט מתפורר ואדם נושם אותו, מקבל את הסרטן הריאות שלא נדע מצרות. בסוף אוגוסט קיבלו דיירים בארבעה מהבניינים מכתב מהעירייה המורה להם להחליף את לוחות החיפוי השבורים בתוך 30 יום על חשבונם, ומבלי לציין שמדובר באסבסט. נתנו לנו מועד מסוים שאנחנו צריכים בתוך הזמן הזה לתקן את הפלטות, אחרת אנחנו נקבל כנס, ובנוסף לכנס הזה שכתוב פה נקבל 150 שקל נוספים לכל יום איחור. בעיה היא שצריך לגייס כוחות וצריך לגייס את הכספים מדיירים, שזו אוכלוסייה יחסית חלשה. יש פה אמהות חד-הוריות, יש משפחות של אתיופים עם הרבה ילדים, יש אנשים מבוגרים בני 90, יש אנשים חולי סכרת. בשיחה עם המהנדס מטעם העירייה שביצע את הבדיקה וחתום על המכתב, הוא הטיל ספק שאכן מדובר באסבסט. אני אומר לך, אני בא ובודק מה שמבקשים ממני. אני לא מחפש יתר. כמה מהחיפוי הזה הוא בעצם אסבסט? אני לא בטוח שזה אסבסט. יכול להיות שזה צמן בור. מי אמר שזה אסבסט? במשרד להגנת הסביבה טענו שמדובר באסבסט. לא יודע, אני לא בדקתי מה זה חומר הזה. ואת כל זה אפשר לעשות ב-30 יום? תקשיב, נתנים 30 יום כי זה זמן שלא עושים. אם בן אדם מתחיל לעשות משהו, הוא אומר ככה וככה, התחלנו, זה לקח הרבה זמן. כולנו בני אדם, כולנו בודקים ונתנים הערכה לזמן אם צריך. אבל צריך להתחיל לעשות משהו. אם באמת מדובר באסבסט ויהיה צורך בטיפול של פינוי אסבסט, אז ייתנו להם יותר זמן. כן. הטיפול במפגעי אסבסט יקר ומורכב. בעמותת אדם טבע ודין, המסייעת לתושבים בנושא, טוענים כי מן הראוי שהעירייה תיקח אחריות ותסייע לתושבים בטיפול דחוף במפגע. את ההתחשבנות אפשר יהיה לעשות אחר כך. מעיריית חיפה לא התקבלה תגובה.